טוב, אז חברים יקרים, כמו שאתם רואים, אני בוולוג אכילת ופל בלגי. כמו שאני רוצה להגיד לכם, זה לא כזה טעים, אבל זה טעים. אבל במדד של ניב גלבוע זה 6.2, לא, 5.4, במדד שלי זה 6.2. הוואפל בלגי הוא קצת טיפה שרוף, יצא טיפה שרוף בצד שמאל, ובצד ימין, ובצד ימין באמצע יצא קצת קשה מדי. לעומת הגלידות הם סבבה, כאילו יותר מסבבה, הם טעימות, אבל לא ממש טעימות, טעימות, וזהו, זה מה שאני רציתי להגיד לכם.